צדיק. טוב, מתחיל טוב. מחדשים את הלימוד בצדיק. צדיק אתה מהיפך. הציווי שנצטווינו לשרוף קודשים שנטמאו, והוא אומרו יתעלה, והבשר אשר יגרע בכל טמא לא יאכל, באש יישרף. ובגמרא בשבת החלו לבאר מה הטעם אסור להדיק שמן תרומה שנטמא ביום טוב. בפרק במה מדליקין ובמה אין מדליקין כתוב שאין מדליקין בשמן שרפה, ככה זה נקרא, ככה המשנה, ככה השמן הזה נקרא, כן? כל ערב שבת אנחנו אומרים את הדבר הזה כשאנחנו קוראים בבית הכנסת במה מדליקין ובמה אין מדליקין. הנה אני אקרא לכם. לא, זה פרק שני. כתוב במה מדליקין ובמה אין מדליקין. אין מדליקין לא ברכש ולא בחוסן ולא בחלב ולא בפתח עידן ולא בפתח המדבר ולא ברוגע של בני המים ולא בשמן שרפה. מה זה נקרא שמן שרפה? שמן שרפה זה שמן שנועד להיות נשרף. נועד להיות נשרף. למה הוא נועד להיות נשרף? כי הוא שמן שבא מתרומה. עכשיו, כדי שכהן יוכל לאכול תרומה, הוא צריך להיות טהור והתרומה צריכה להיות טהורה. אם הכהן טהור והתרומה לא טהורה, אסור. אם הכהן לא טהור והתרומה טהורה, גם אסור. שמן שרפה זה שמן תרומה. נגיד אדם יש לו זיתים, עשה מזה שמן זית והוא צריך להפריש תרומה, והשמן הזה נטמא, נפל בו עכבר. בסדר? עכשיו היית אומר מה הבעיה? אפשר, נכון שאסור לאכול אותו, אבל אפשר לצחוף אותו. והמשנה אומרת שלא שורפים, לא כדי להדליק נרות שבת, לא משתמשים בשמן תרומה שנטמא. זה מה שהרמב״ם כאן מביא. אבל זה בבית המקדש ובבית, אני לא הזמנתי. בבית. כל הפרק הזה זה מדובר, בבית נגיד מדליקים, מדובר על נרות שבת, שכל אחד מדליק בביתו. בסדר? אז הנה, הוא אומר, ובגמרא במסכת שבת החלו לבאר מה טעם אסור להדליק שמן תרומה שנטמא ביום טוב. למה אסור להדליק? וגזרו על יום טוב משום, גזרו על שבת משום יום טוב, ואמרו שבתון עשהו ואווה יום טוב עשה ולא תעשה, ואין עשה דוחה את עשה ולא תעשה. עניין הדברים האלה הוא שעשיית מלאכה ביום טוב אסורה, והעושה עובר על מצוות עשה, שכן ביטל מצוות עשה, והוא אמרו ביום טוב יהיה לכם שבתון, ועובר על מצוות לא תעשה, לפי שעבר עליו והוא אמרו כל מלאכה לא יעשה בהם, כלומר ביום טוב. אבל שרפת קודשים טמאים אינה אלא מצוות עשה, ולפיכך אסור לשורפם ביום טוב מחמת הכלל שהזכיר, אין עשה דוחה את לא תעשה ועשה. ואמרו שם עוד דבר וזו לשונו, כשם שמצווה לשרוף קודשים שנטמאו, כך מצווה לשרוף שמן תרומה שנטמא. וכבר נתברו דיני מצווה זו בפסחים,
ובסוף תימור איפה סולטים אותו? בחוץ, חוץ מהבית וזה סתם סולטים. כן. לא לשם מצווה. נכון. עכשיו נסביר. מה שהרמב״ם רוצה להוכיח פה? הוא רוצה להוכיח קודשים, כל סוגי הקודשים שנטמאו, אסור להשתמש בהם, אסור לאכול אותם, אסור לאכול אותם. אבל אומר הרמב״ם, לא רק שאסור לאכול אותם, יש לך מצווה לשרוף אותם. מדוע התורה מצווה לשרוף את הקודשים שנטמאו? כדי למנוע שישתמשו בהם. זה דבר פשוט, נכון? אבל יש מצווה בשריפתם. בסדר? עד עכשיו ברור? יופי. הרמב״ם רוצה להוכיח שזאת מצווה. כי הייתה יכול להגיד, זה לא. אם אתה שורף קודשים שנטמאו, זה לא שאתה מקיים מצווה. זה שאתה מונע מכשול. אבל אתה לא מקיים מצווה. הרמב״ם רוצה להוכיח שזאת מצווה. איך הוא עושה את זה? הוא משתמש בסוגיה שאסור לשרוף שמן שרפה ביום טוב. מה זה שמן שרפה? שמן תרומה שנטמא. הוא רוצה להשתמש בסוגיה הזאת כדי להוכיח שלשרוף קודשים שנטמאו זו מצווה. איך הוא עושה את זה? אז הוא מביא את דברי הגמרא. מה כתוב בגמרא? כתוב בגמרא ככה. רק רגע, מה הבעיה לשרוף שמן תרומה שנטמא ביום טוב? אין בעיה. למה? כי ביום טוב מותר לשרוף, מותר להדליק. אם אדם רוצה ביום טוב, יש בבית שלו חושך והוא רוצה להדליק נר, מותר או אסור? מותר. אם הוא לוקח מאש קיימת, מותר לו. אם אדם רוצה להדליק אש כדי לבשל, מותר או אסור? מותר. לכן אמרו, למה אדם לא יוכל לשרוף תרומה ומותר להנות ממנה? מותר להנות ממנה. למה לא? אדם, למה אדם לא יוכל לשרוף שמן תרומה שנטמא ביום טוב? ענו ככה, מה שמותר לעשות ביום טוב זה רק לצורך אכילה. אין פה צורך אכילה. ואמרו ככה, כיוון שלעשות מלאכה ביום טוב שלא לצורך אכילה זה גם ביטול מצוות עשה וגם עבירה על מצווה לא תעשה. יש מפסוקים לומדים שמי שיעשה מלאכה ביום טוב, הוא יחשוב יום טוב מותר, הוא מבטל מצוות עשה והוא עובר על איסור לא תעשה. מאיפה לומדים את זה? בבקשה. כי כתוב על יום טוב יהיה לכם שבתון, זה מצוות עשה. כל מלאכה לא יעשה בהם, זה מצווה לא תעשה. אז יש לי עכשיו ביום טוב מלאכה, זה יעשה ולא תעשה. לשרוף שמן תרומה תמאה זה מצוות עשה, כי יש מצווה. ככה אומרת הגמרא, ואין עשה דוחה לא תעשה ועשה. הבנתם? לא. יש כללים בתורה כששני דברים מתנגשים. למשל, אם אדם צריך לעשות מצוות עשה ויש בזה גם מצווה לא תעשה, זה דוחה. עשה דוחה לא תעשה. יפה. עשה דוחה לא תעשה. דוגמה בבקשה. בוודאי, ניתן דוגמה. בתינוק ביום השמיני צריכים לעשות ברית מילה ויש לו צרת, אסור להוריד סימנים של צרת, אבל מכיוון
שיש כאן מצוות עשה לעשות ברית מילה, מותר לחתוך ולעשות לו ברית מילה, למרות שאתה מוריד את הסימן של הצרה. עשה דוחה לא תעשה, אבל עשה לא דוחה עשה ולא תעשה. יום טוב זה עשה ולא תעשה. תרומה תמאה לשרוף אותה זה רק מצוות עשה. לכן אמרו שביום טוב אי אפשר לשרוף תרומה תמאה, כי זה רק מצוות עשה וזה לא דוחה עשה ולא תעשה. אומר הרמב"ם, אתה רואה, הגמרא קוראת לשרוף, זה הוכחה, הגמרא קוראת לשרוף את התרומה התמאה, איך היא קוראת לזה? עשה. הוכחתי לך שזאת מצוות עשה. בסדר? אבל למה גם להשתמש בהם, הרב? מה? זה הקדושה שיש פה? אם זה נטמע, אז מה הבעיה? אני להגדיג את זה מהר? למה לא? לא, כי על ידי זה אתה מקיים מדוות שריפה של תרומת אמאה. אתה מקיים על ידי זה את המצווה, ולא, את זה לא עושים ביום טוב, בגלל מה שהסברנו קודם. גם אם אני רוצה להשתמש באור? כן. כי המטרה שלי זה האור. נכון, המטרה שלך זה האור, אבל על ידי זה אתה מקיים את המצווה. יופי, מצווה צדיק א', הציווי שנצטווינו לשרוף הנותר, והוא אומרו יתעלה, והנותר מבשר הזבח ביום השלישי באש יישרף. ובפירוש אמרו על זה שאמר יתעלה בכבש הפסח, ולא תותירו ממנו עד בוקר, ונותר ממנו עד בוקר באש ישרופו. אמרו במחילתא, בא כתוב לי תנסה, אל לא תעשה. ובמקומות רבים בפסחים, מכות, וזולתם, אמרו בפירוש, שלב דנותר לב שניתק לעשה הוא. ולפיכך אין לו קין עליו. ועשה הוא מה שהזכרנו, שנאמר והנותר ממנו עד בוקר באש ישרופו, ודין הפיגול והנותר שווה. כמו שאבאר במצוות לא תעשה, שכבר הזכיר את הפיגול בלשון נותר, וכבר נתברו גם דיני מצווה זו בפסחים ובסוף תמורה. עכשיו ככה, בואו נתחיל באלף. מה זה נותר? מה שנשאר, ממה? מתי נשאר, מתי? אולי אדם, כל אדם אוכל ונשאר. מה אם נשאר מן הקורבנות? מה הבעיה? גם קודשי קודשים וגם קודשים קלים. גם בפסח יש דין נותר על דוד, לא רק בקודשי קודשים. מה הבעיה? הבעיה שהזמן עבר. יופי, זה מה שחשוב. נותר זה מה שנשאר מבשר הקורבנות אחרי הזמן שהתורה קבע שיש לאכול אותו. כל עוד אתה בתוך הזמן של אכילתו, הוא לא נקרא נותר. נותר זה כשנשאר מן הבשר אחרי זמן שהתורה, התורה קבע לגבי כל קורבן מהו זמן אכילתו. מה זמן אכילתו של קורבן עולה? כל היום. תשובה לא נכונה. אין. בוקר טוב, יופי. הוא שתה קפה חזק, אתם לא. הנה, קורבן עולה לא נאכל. זה הייתה חידה בשביל התלמידים, לראות אם הם חוזרו מן החופש. יופי. בפרק הזה הוא מקומן של זבחים שאנחנו קוראים כל בוקר, יש שמה את הזמן, זמן אכילתו של כל קורבן וקורבן. בסדר? יופי. שלמים, שני ימים ולילה אחד. יום, לילה, יום. בסדר? אם נשאר מן הבשר אחרי זמן אכילתו, הוא נקרא נותר. מה אני עושה? גם קורה שאדם בבית אוכל בשר ונשאר. אני צריך לשרוף אותו. אני צריך להתפטר ממנו. עכשיו, הנותר
בשריפתו אתה מקיים מצוות עשה. בשריפתו אתה מקיים מצוות עשה. זה מה שאומר הרמב״ם. הציווי שנצטווינו לשרוף הנותר. בסדר? והוא אומרו יתעלה, ועכשיו הרמב״ם כל דבר רוצה להוכיח. והנותר מבשר הזבח ביום השלישי, אם כן, איזה קורבן מדובר? שלמים, יפה, כמו שאמרתי קודם. והנותר מבשר הזבח ביום השלישי, באש יסרף. ובפירוש אמרו על זה שאמר יתעלה בכבש הפסח, אותו דבר, יש לנו קורבן פסח, נכון? עד מתי מותר לאכול קורבן פסח? יום אחד, לילה, יום ולילה. יום ולילה, לא. או לילה ולילה. רק לילה. לילה. לא, גם לא יום, רק לילה. ויש דעה רק עד חצות. לכן כל פעם משתדלים לאכול את הפיקומן עד חצות. יש שתי דעות. יש אומרים כל הלילה כשר, ויש אומרים רק עד חצות. בסדר? מה אמרו בפירוש לגבי קורבן פסח? ולא תותירו ממנו עד בוקר. והנותר ממנו עד בוקר, מה? בעת לשרופו. הנה כן, אומר לך הרמב״ם, אני מביא לך הוכחות של לשרוף את הנותר זו מצווה. אמרו במחילתא, בסדר? אמרו במחילתא, בא הכתוב ליתן עשה אל לא תעשה. למה? כי כתוב ולא תותירו ממנו עד בוקר, אסור להשאיר, אז זה לא תעשה. אבל מה כתוב בסוף בסוף הפסוק? והנותר ממנו עד בוקר באש תשרופו. אז אם כן, יש לי מצווה לא תעשה פלוס מצוות עשה. נעצוך כאן, ואני רוצה להסביר לכם משהו. יש דבר בתורה שנקרא לב, הניתק לעשה. מה זה הניתק? הניתק הכוונה הקשור לעשה. זאת אומרת, התורה אומרת ככה, אסור לך לעשות את זה, ואם עשית את זה, אתה צריך לעשות את זה. מה זה התיקון? כן. התיקון של הלב? יפה. העשה הוא תיקונו של הלב. עכשיו, לב הניתק לעשה, כלומר כשיש עשה שמתקן את הלא תעשה, אם אדם עובר על הלא תעשה, הוא לא חייב מכות. למה? כי הוא יכול לתקן על ידי העשה. אז במצוות נותר יש לב, לא תותירו ממנו עד בוקר, ויש עשה. והנותר ממנו עד בוקר באש תשרופו. זה מה שהוא הולך להסביר. ובמקומות רבים בפסחים ומכות זולתם אמרו בפירוש שלב דנותר, האיסור הזה של נותר הוא לב שניתק לעשה. הוא נקרא לב הניתק לעשה. מסביר הערה תתו. הערה תתו פירוש שבא העשה של באש תשרופו, הוא מנתק את הלב של לא תותירו, ולפיכך אין לוקין על הלב. מה זה לב הניתק לעשה? זאת אומרת שהעשה יכול לבטל את העונש של הלב. הוא מנתק את הלב, את האיסור, מן העונש. למה? כי יש תיקון. הבנתם? יופי. עכשיו הוא גומר את המצווה הזאת. יש עוד דבר שנקרא פיגול. מה זה נקרא פיגול? פיגול זה כשהכהן שמקריב את הקורבן, בזמן שהוא עושה אחת מארבע עבודות שעושים בקורבן. בקורבן עושים ארבע עבודות: שחיטה, קבלת אדם, הולכת אדם למזבח וזריקתו למזבח.
אם הכהן בזמן שהוא עושה אחת מארבע עבודות האלה מתכוון שבעל הקורבן או הכהנים יאכלו אותו מחוץ לזמנו, זה נקרא פיגול, ודין פיגול כדין נותר. כלומר גם הוא צריכים לסחוף אותו, זה מה שהוא אומר בסוף, ודין הפיגול והנותר שווה, כמו שהבהר במצוות לא תעשה, שכבר הזכיר את הפיגול בלשון נותר, להגיד לנו שזה אותו דבר. הכל הנותר, המון פסח שנשאר בבית, לסוף אותו בבית או בבית המשרש? לא. איפה שהוא נמצא אפשר? נכון. לא, בתוך החומות. מה? בתוך החומות, אתה נמצא בתוך החומות. איפה קורבן פסח אוכלים אותו? מי יודע. בתוך חומות ירושלים. מי יודע. אז שם צריך לסוף. מה? כל זה נה? דיברתם מה? על הפיגול. על הפיגול. פיגול. זה רק המחשבה של הכהן. היא מקלקלת. מה? הוא. הוא אומר פיגול. הוא אומר זה פיגול. לא הייתה לי מחשבה נכונה. אפילו על המחשבה אדם צריך להיזהר. בבית המקדש, זה דבר מפורסם, שבבית המקדש אפילו מחשבה יכולה לקלקל. מפה אנחנו לומדים, אתה אומר לא נורא, יש לי מחשבות לא טובות. אדוני, מחשבות לא טובות זה פיגול. זה פיגול, זה יכול לקלקל את זה יכול לקלקל את הכל. הכהן אחר כך מתחרט ובא ואומר, תדעו לכם, אני חשבתי מחשבה לא נכונה בזמן שעשיתי, או שלא ידעתי, או ש... צדיק בית. הציווי שנצטווה הנזיר. פה אנחנו עוברים לדיני נזיר. דבר מאוד מעניין, רבותיי, סייעתא דשמיא, אתמול התחילו מסכת נזיר. בדף היומי. היום זה דף ג'. התחילו ממש עניין זה יומה. זה מצוות צדיק בית. מה? דף בית. צדיק בית. הציווי שנצטווה הנזיר לגדל שערו, והוא אומרו יתעלה גדל פרה שער ראשו, ולשון המחילתה קדוש יהיה גידול בקדושה, גדל פרה מצוות עשה, ומניין בלא תעשה, תלמוד לומר תער לא יעבור על ראשו, ושם נאמה מה שירתי, לא, סליחה, המה שיירתי מצוות עשה, החופב באדמה והנותן סמנין. כלומר שהנזיר, אם נתן על ראשו סם המשיר את השיער, לא יהיה עובר על מצוות לא תעשה, שיראה לו העביר כי אין טעה, אבל יהיה עובר על מצוות עשה, והוא אומרו גדל פרה וזה לא גידל, ויראה לב הבא מכלל עשה, עשה הוא. לפי הנכללים, הנכללים אצלנו, הכללים אצלנו, וכבר נתבררו דיני מצווה זו במקומה במסכת נזירות. אז אם כן רבותיי, זה דבר הרי מפורסם וידוע שנזיר צריך לגדל את השיער, למשל שמשון, למשל שמואל, שמואל הנביא, כתוב הוא מורה לא יעלה על ראשו. למשל בדור הזה רבי דוד הכהן זצ"ל, שהיה תלמיד הרב קוק, והוא נהג מנהגי נזירות. אם כן, הנזיר חייב לגדל את השיער. עכשיו יש בזה גם מצוות עשה וגם מצוות לא תעשה. המצוות עשה עליך לגדל את השיער, הלא תעשה אוי ובוי אם תיגע בשיער, אוי ובוי אם אתה חותך אותו. אם הנזיר יחתוך את שיערו,
הוא עובר על איסור לא תעשה. זה מה שהוא מסביר. אני לא מבין איזה עשה זה. אני חייב להיות נזיר. כתוב. לא. אם נדרת להיות נזיר, יש לך מצוות עשה. הרי להיות נזיר. מאיפה אתה יודע מה זה להיות נזיר? התורה קבעה מה זה להיות נזיר. לא האדם יחליט מה הוא עושה. הרבה פעמים שואלים אותי, האם הנזיר, למשל, שאלו אותי לא מזמן, האם נזיר יכול להתחתן? כן או לא? מה התורה אומרת? כי התורה לא אמרה שאסור להתחתן. זה הגויים הנוצרים המציאו, אבל התורה לא אסרה לנזיר להתחתן. יש דברים שהתורה אסרה על הנזיר, יש דברים שהתורה חייבה את הנזיר. התורה אסרה על הנזיר להתאמל למת, אבל היא לא אסרה עליו להתחתן. אין איסור כזה. אבל זה אין מצווה שאני... אין מצווה... כמו בחירה חופשי כזה. אין מצווה... זה נדר. זה נדר. או אתה נודר או אתה לא נודר. אבל אם אתה נודר, אז התורה אומרת לך איך לקיים את הנדר. במשך 30 יום. במשך 30 יום. סתם נזירות 30 יום. סתם נזירות 30 יום. אבל אדם, אני מסביר, אם אדם אומר שהוא רוצה להיות נזיר והוא לא אמר זמן, אוטומטית הוא נזיר 30 יום. אבל אם אדם אמר שהוא רוצה להיות נזיר שנתיים, אז הוא נזיר שנתיים. תלוי בנדר. אין פחות מ-30 יום. אין פחות מ-30 יום. אבל אם אדם יפרט ויפרש יותר מ-30 יום, הוא יכול להיות גם נזיר לכל החיים. אדם יכול להגיד שהוא רוצה להיות נזיר לכל החיים. האם אדם יכול להתיר את השואל כמו כל נדר? כמו שיש אתרת נדרים, יש אתרת נדרים גם על הנזירות. לא הבנתי, למה צריך שני מצוות? אחד עשה, אחד לא תעשה. אתה שואל כללית, לא רק כזה. לא, בוא. לא, למה אתה... מה? מה ההבדל? אם הוא מגדל את השיער, אז בוודאי הוא לא הזהיר את ה... לא, אתה יכול להיות, היית יכול להגיד ככה, שאדם גידל את השיער, בשלב מסוים נמאס לו, הוא חותך אותו. אז הוא עובר על העשה? לא. הוא חותך? לא, הוא גידל. אם יבוא נזיר ויגיד לך ככה, תשמע, אני גידלתי את השיער והוא לא גדל יותר. זהו, גמרתי לגדל. אתה אמרת לי שיש לי מצווה לגדל? גידלתי, אבל הוא לא גדל יותר. עכשיו שקיימתי את המצווה לגדל, אני יכול לחתוך? מה אני אומר? לא, לא אדוני, יש לו תעשה. הבנת? זאת אומרת, העשה אומר שצריך לגדל, הלא תעשה אומר שאסור לחתוך. אסור ביין וכל תוצרת הגפן. הוא לא עושה קידוש? לא. מישהו יכול לעשות קידוש ולהוציא אותו ידי חובה. פתרון ראשון, פתרון שני, הוא יכול לעשות קידוש על לחם. זה או שמישהו יקדש עבורו ויוציא אותו ידי חובה. לא כל הזמן אנשים תואמים מן הקידוש והם יוצאים ידי חובה. לא חייבים. אז יכול מישהו שיעשה לך קידוש, או שאתה עושה קידוש על דבר שהוא לא יין ולא תוצרת היין. חוץ מזה אסור לו להתאמל למתים, כמו כהן גדול. וחוץ מזה הוא צריך לגדל את השיער, וחוץ מזה הוא צריך להביא בסוף הנזירות שלו קורבנות. זה מה שאנחנו נראה במצוות הבאות. יום היום? כן? היום. קורבנות הוא נתן דוגמה. לא, קורבנות שלו. לכן זה לא טוב. לכן יש בזה בעיה. כי לנזיר אסור להתאמל למתים. ואם הוא נטמא למתים, אוי ובוי לו. כי הוא צריך להתחיל את הנזירות מההתחלה ולהביא קורבנות כדי להתחיל מחדש. עכשיו בימינו זה אי אפשר. אבל הנזיר, כל זה שקוראים לו הנזיר, שהיה חי לפני 50 שנה, הוא היה כהן. כן, היה כהן.
אז ממהיר הוא לא נתמלא, הוא לא היה נתמלא. אבל זה טוב בשביל לעלות בקדושה, זה טוב לעשות טוב, זה... זאת שאלה מאוד גדולה. הרמב״ם אמר שנזירות זה תרופה. זה טוב לקחת תרופות? לא תמיד. מתי טוב ומתי לא טוב? יפה, זה מה שהוא אמר. הוא אמר נזירות זאת תרופה. אם אתה חולה, קח את התרופה. אבל אם אתה לא חולה, אז בשביל מה אתה לוקח תרופה ואתה אוסר על עצמך דברים שהתורה לא אסרה עליך? אתה סתם מסתבך. משל לאחד מתלהב מן התרופות והוא הולך וקונה תרופות. הבעיה שהוא בריא, אז בשביל מה אתה לוקח תרופות? אז ככה הגדרתו של הרמב״ם. הרמב״ם סובר שנזירות זו תרופה. לעומת זה הרמב״ן רבי משה בן נחמן אומר שנזירות זה מדרגה בקדושה, ושני הדברים האלה מופיעים בתורה. כי באמת מצד אחד כתוב שבסוף הנזירות צריך להביא קורבן חטאת. שואל הרמב״ם, למה נזיר מביא קורבן חטאת? סימן שהוא חטא. במה? בזה שהוא אסר על עצמו דבר שמותר. אז למה עשית את זה? לא הייתה לי ברירה, הייתי צריך תרופה. בסדר? יש אנשים שלוקחים תרופה והם צריכים לקחת תרופה בגלל התרופה. אבל אין ברירה, אם הוא לא ייקח את התרופה הוא ימות. אז הוא לוקח את התרופה, זה מחליש אותו, והוא עכשיו צריך לקחת תרופה בגלל התרופה. זה ידוע, הדבר הזה ידוע. והרמב"ן אומר, אבל כתוב בתורה שהוא קדוש והוא במעמד של כהן גדול, אז זה מדרגות. אז יש צד כזה ויש צד כזה. באופן כללי נדרים זה דבר מאוד מסוכן. א', צריך לקיים, ולא תמיד אדם מסוגל לקיים. דבר שני, לפעמים זה מחייב את האדם וזה לא טוב לו. זה לא טוב, אדם לא צריך. הרמב״ם ידוע, שיטתו היא שהתורה היא שלמה, זאת אומרת אסור להוסיף, אסור לגרוע. אוי ובוי אם תקיים פחות ממה שכתוב בתורה, ואוי ובוי אם אתה תוסיף על מה שכתוב בתורה, כי אתה מפר את האיזון. צריך להקפיד על האיזון בצורה מדויקת, להקפיד על האיזון, לא להפר את האיזון. ככה שיטתו של הרמב״ם. עכשיו מה שהרמב״ם מוסיף פה דבר מאוד חשוב, האיסור לחתוך את השיער, הלא תעשה, זה דווקא בתער. אבל הוא כותב ככה, החופף באדמה, אם אדם לוקח אדמה או חול והוא, כן, יש לו בעיה מאוד גדולה אגב לנזיר כשהוא עושה שמפו, או שהוא מסתרק, יש לו בעיה מאוד מאוד גדולה. זה למשל אחד מן הבעיות, אתה לוקח על עצמך דבר שמאוד קשה לקיים אותו, כי באותו רגע שאתה מסתרק ואתה תולש שיער, אוי ואבוי לך. אבל זה לא טעם. אז החופף באדמה והנותן סמנים, מה זאת אומרת? הוא שם לעצמו כל מיני חומרים. כלומר שהנזיר אם נתן על ראשו סם המשאיר את השיער, המוריד את השיער, לא יעובר על מזווה לא תעשה. למה? שהרי לא העביר כאין טעם. כאין טעם. אבל בכל זאת, למרות שהוא לא עובר על איסור לא תעשה, אבל יעובר על מצוות עשה, והוא אומרו גדל פירה וזה לא גידל. זאת אומרת, יש לך, אם אתה חותך את השיער כמו שבדרך כלל חותכים בדבר שדומה לתער, אתה עובר גם על הלא תעשה וגם על העשה. אם אתה מוריד את השיער לא על ידי תער, אתה לא תעשה, לא עברת, אבל עשה ביטלת. למה? כי העשה אומר לך במפורש גדל פירה,
מה זה פרה? פרה, פרוע, זה אדם שמגדל את שערו. אגב, כהן למשל אסור לו לעבוד בבית המקדש אם הוא מגדל שיער יותר מ-30 יום. אסור לו. זה אחד מדיני כהונה. הוא חייב להסתפר כל 30 יום. כי אסור לגדל פרה. לאום הזה הפוך, חז ושלום, אבל, איך הוא מוכיח שהוא אבל? בזה שאסור לו להסתפר במשך 30 יום. כי זה מראה שאדם לא מסודר. אני מבין למה מלך לא יכול לספר כל יום. כבוד עם ישראל.